בקלטת שלפניך סיפור הקריירה של זוהר ארגוב ולקט שירים מפיו. אין בהכרח קשר כרונולוגי בין הטקסט לבין סדרת השירים בקלטת. Thank you.
שלי, יכול להיות גם אבא שלי, האח הגדול. Thank you.
זוהר ארגוב נולד ב-16 ביולי 1955 במזל סרטן למשפחה ממוצעת, משפחת אורקבי, בראשון לציון. עברה עליו ילדות קשה. כבר בהיותו בן 16 הפסיק את לימודיו והתחיל לעבוד. שנה אחת אחר כך, והוא בן 17, נסע לאה את ברכה. שנה לאחר הנישואים נולד בנו גיל. אז גם, למרבה הצער, נפטר אביו. Thank you.
לפני היותו זמר, עבד זוהר ארגוב כפועל בניין, ובעידוד רב הקרובים החליט לנטוש מקצוע זה ולהיות זמר. באותה תקופה נפרד זוהר מאשתו. את דרכו כזמר החל בהופעות באירועים משפחתיים, ולאחר מכן החל להופיע במועדון 77 ברחובות. באחת מהופעותיו נכח במועדון יהודה קיסר, כיום בעל אולפני קיסר בתל אביב, ולאחר ששמע את קולו של זוהר, החליט להקליט אותו. ההקלטה בוצעה במועדון לילה באמצעות מכונת הקלטה של 4 ערוצים בלבד. Yeah.
יהודה השמיע את ההקלטות לחברת האחים ראובני, אשר פסלו את ההקלטה בשנה הראשונה מטעמי איכות. אבל לאחר שכנוע, הסכימו להפיץ את הקלטת כמות שהיא. לקלטת קראו אלינור, והיא נמכרה בכמויות אדירות. זו הייתה הצלחתו הראשונה והגדולה ביותר של זוהר ארגוב. האחים ראובני החליטו לקחת את זוהר תחת חסותם, והפיקו קלטת נוספת, שמה היו זמנים. לאחר ההצלחה הזאת, זימנה אותו רשות השידור להשתתף בפסטיבל הזמר המזרחי. זוהר בא לפסטיבל עם השיר פרח בגני, וזכה במקום הראשון. לאחר זכייתו זו, זומן זוהר להשתתף בתוכנית הטלוויזיה שעה טובה עם מני פאר. ובתוכנית זו אמר כי בילדותו שר לכל תופים, וכל מי שיודע לשיר לכל תוף בלבד הוא זמר, כמובן אם אינו מזייף. אני רוצה לשאול לכם את מלאך ילדה.
בעקבות חשיפה טלוויזיונית זו, החל זוהר בעידודה של אמו יונה, את דרכו כזמר בינלאומי, והחל להתעשר. הוא עבר לגור בדירת גג, פנטהאוס, וקנה מכונית מרצדס כסופה. אך חיי המכונית לא ערכו. לאחר חודשים אחדים התנגשה מכוניתו בגדר בטון בראשון לציון. בתאונה זו נפצע זוהר קל בברכו. הוא גם צולק בפניו. לאחר זמן קצר, רק הפגועה נרפאה לחלוטין, את הצלקת הוריד בניתוח. הלכבד, שמו עד עכשיו אנחנו שרנו ואתם כייפתם. מעכשיו אנחנו נשנה את העניינים. אתם יודעים שאני תימני? כן, אתם יודעים שאני תימני? יש פה תימנים? אני רוצה לשיר שיר בתימנית. אהלן דודה. יאללה, יש לנו פה תימנים. איזה שיגעון. הלכבד, אני רוצה לשם שיר בתימנית. וכל מי שיודע לרקוד שיעשה פה מעגל, יש פה וידאו, תראו לכם רוקדים תימנית, עוד מעט זה יהיה אורה, זה יהיה ריקוד עם. אתם מבינים? אתם מבינים, נכון? תהליך בעד, קומו, תעשו מעגל אחד גדול של אורה תימנית. בבקשה!